טוב ש-99% מהעולם הוא קפיטליסטי. להם יש בריכות פרטיות, והם קונים את המוצר של הסוציאליסטים. זאת החברה הקיבוצית הראשונה בתולדות מדינת ישראל שמצטרפת למדד המכובד של תל אביב 35. יש לנו את העולם יצור, קו הרכבה, תחשבו, זה כמו תעשיית הרכב. יש פה יחידה שמרכיבה את המנועים, יש יחידה שמרכיבה את הקבלים. כל אחד מהאתרים יכול לעשות בין 3,000 ל-4,000 רובוטים ביום. מעל 1,100 עובדים בחברה, בארץ ובעולם. 40 חברי קיבוץ עובדים פה. לאורך השנים האחרונות מטרוניקס משלמת כשני שליש מהרווח הנקי שלה כל שנה כדיבידנד לבעלי המניות, והקיבוץ שמחזיק היום כ-60% מקבל כמה עשרות מיליונים כל שנה ממטרוניקס, וזאת מעבר לעובדה שמטרוניקס מזכירה את כל הבניינים מהקיבוץ ומשלמת להם שכירות גם על הבניינים וגם שכר עבודה על אותם אנשים וחברים שעובדים בקיבוץ. ובסך הכל מטרוניקס היום הוא המקור הכנסה המרכזי החשוב ביותר של קיבוץ יזרעאל. אז מה, כל אחד פה יש לו פרארי בחנייה? יש פה בקושי קאיה פיקנטו. איזה פרארי. אנחנו לא עושים אקזיטים, אנחנו לא מממשים, אנחנו לא מסונברים מסכומים וממספרים ומאפסים. אנחנו קצת שונים מהנוף הרגיל. אין שינוי גדול בין מה שהיה כאן לפני 20 שנה, שלא היינו כל כך עשירים כאילו כמו היום. אנשים עדיין קמים לעבודה, אנשים עדיין חשובה להם הפרנסה שלהם. התקציב שלנו האישי לא גדל בשנים האחרונות בצורה דרמטית. זה לא איזשהו אקזיט, זה לא venture capital. רוב הכסף שלנו לא בא לכיס. זה בא לפיתוח הקיבוץ, זה בא לתשתיות, זה המון כסף הדברים האלה, והכל מתוך הרווחים הקולקטיביים. אנחנו שיתופיים. כל אחד מאיתנו על הנייר אולי שווה משהו, אבל אף אחד לא יכול לממש את זה. אף אחד. לא יכול לקחת את החלק שלו ולמכור. אין דבר כזה. זה של הקיבוץ, ואנחנו שייכים לקיבוץ. כחברי קיבוץ, הם שותפים בתוך קהילה, שלקהילה יש נכסים. אדם שירצה לעזוב את הקבוצה, יוצא מהקיבוץ עם דמי עזיבה, ועם הסנדלים שלו. בערך 40 מיליון שקל בשנה, מחולק על 600 איש, זה לא מי יודע מה, זה מחזיק אותנו בחיים היומיומיים, ואחר כך אם יש רווחים אז יש בונוס נוסף. אנחנו לא מחפשים כל הזמן איך אנחנו, כל משפחה תהיה יותר עשירה. אנחנו לא שונים מקיבוצים אחרים, אנשים מאוד צנועים, חיים בצורה מאוד מאוד מדודה, אנשים נעימים, נחמדים, לא מדברים על כסף. לא, זה לא משהו שמעסיק אותנו ביום-יום. כשהבעלים הם הרפתן והלולן ועובד בשדה, יש לדבר הזה המון המון השלכות רוחב, ולזכותו שקיבוץ יזרעאל יאמר, למרות שמחזיקים 60% מהחברה, הם לא מתערבים בכלל בריתמוס של החיים של המפעל. הקיבוץ, כמו קיבוץ, מתנהל בצורה מקצועית, ויש לו הנהגה ויש לו מנהלת שמנהלת את הקיבוץ. אנחנו עובדים מול נציגי הקהילה וגם משתפים את חברי הקיבוץ. אחת לכמה חודשים אני מציג לחברי הקיבוץ איפה נמצאת מטרוניקס, לאן היא הולכת, מה האסטרטגיה של מטרוניקס, כדי לשמור אותם כמה שיותר מחוברים לחברה. לאורך השנים היו קטעים נורא מצחיקים שחברי קיבוץ שבאו למנהל המפעל והיה להם איזה עצה לתת לו מה הוא צריך לעשות ומה אתה רואה. כן, קרה שהחברים בקיבוץ מתבלבלים, חושבים שאם הם יש להם זכות הצבעה, הם גם יכולים ללכת למנהל ולהגיד לו מה לעשות ויש להתנהל. אחד הדברים שאולי קצת קשה זה הקצב שלנו.
הקצב של ההתפתחות של החברה הוא לפעמים לקיבוצניק הממוצע קשה להכיל, בסדר? כי לפני שהם מאשרים לנו דבר אחד, אנחנו כבר במקום אחר. אז הדינמיקה של החברה, הגודל של החברה, כמות האנשים שעכשיו צריכים לרדת לחדר אוכל, וזה מאתגר את הקיבוץ בכמות האנשים שמסתובבים פה בתוך הקיבוץ. אני חושב שבתרבות הקיבוצית, שהיא יחסית שמרנית, זה אתגר. זאת המכבסה, אני מספר 428, התא שלי שם. אני חושב שהביטוי שהייתי משתמש בו זה לא כל הנוצץ זהב. לחיות בקיבוץ שיתופי זה לא דבר כל כך פשוט. רוב האנשים בעולם לא יצליחו לחיות בתוך קיבוץ שיתופי. אנחנו חיים אחד עם השני, ואנחנו משתפים אחד עם השני ומחליטים דברים אחד עבור השני. אם אני רוצה לצאת ללמוד, אני צריך ללכת לוועדת השכלה ולהגיד להם אני רוצה ללמוד, ולבקש שהם יאשרו לי את הלימודים. החיים פה הם מאוד מאוד מורכבים. הרבה מהדברים שאתה בעיר יכול להחליט לבד, פה אתה צריך לבקש את האישור של הקיבוץ. אנשים לא מסתכלים על החברה לפי השווי שמישהו רשם אי שם בבורסה בתל אביב. החברה הזאת זה המקום עבודה שלנו, וזה הגאווה שלנו, וזה השכר דירה שלנו, וזה המקור לכל מה שיש פה.